שלום לכולם, לי קוראים יגאל בביאן, ואני בין השאר סוקר חומרה וגאדג'טים, והיום אנחנו נדבר על כרטיסי לקידה. איזה כרטיס לקידה הכי טוב והכי מתאים? הכי מתאים, אם זה לשימוש ביתי, אם זה לשימוש מקצועי יותר, איזה יותר איכותי, איזה מוציא איכות יותר טובה. אנחנו נזכור כרגע 3 כרטיסים שקיימים בשוק. חשוב לי לציין שכל מה שאני אומר זה דעתי האישית, זה בהתאם לתנאי עבודה שלי. אני משתמש פה עם וידאו של 4 ראשים. אני מדבר רק על VHS, אני לא מדבר על 4K, אני לא מדבר על דגימה Full HD או מכל מיני קונסולות, אני מדבר על דגימה מ-RCA, כן? אם זה מווידאו או ממצלמות קלטות של RCA שהיו משתמשים בעבר. איזה התקן הכי משתלם והכי שווה, והאם יש הבדל? אז הדבר הראשון שנדבר עליו זה על הכרטיס הפופולרי, אחד הפופולריים, בוא נגיד ככה, של חברת Blackmagic. הוא נקרא Intensity Pro 4K. הוא מגיע עם כניסות, בעצם עם פלאג. אפשר לראות את זה פה. הוא מגיע עם פלאג שאליו ניתן לחבר כל מיני כניסות, כל הכניסות האנלוגיות האפשריות. אם זה RCA, אם זה קומפוזיט וכולי. כמובן שיש לו כניסות ל-HDMI, לדגימה מקונסולות, אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה דגימה מקומפוזיט, מווידאו, ממכשיר הווידאו הישן שלכם. אתם רוצים להעביר את הקלטות האלו. את הקלטות האלו אתם רוצים פשוט מאוד להעביר למחשב. מה הכי כדאי לקנות? אז זה הכרטיס הראשון שבעצם דיברנו עליו. הוא עלה לי 1,100 שקל, קניתי אותו ב-OBS. זהו, תכף נראה את ההשוואה. זה הכרטיס הראשון. הכרטיס השני הוא של חברת דיימונד. כרטיס שמגיע גם כן עם תוכנה בשם סייברלינק. סייברלינק היא תוכנת עריכת וידאו. התוכנה הזאת, חשוב לי לציין שאם אתם בעצם משמיעים מוזיקה שהיא תחת זכויות יוצרים, התוכנה והכרטיס עצמו, בתוך הכרטיס עצמו יש שם דבר שמזהה את זה, והוא עוצר את ההקלטה בלי שום התראה. הוא פשוט נותן הודעה, עצרתי את ההקלטה. הכרטיס הזה בעצם מבצע דחיסה בחומרה של MP4. הוא מבצע את הדחיסה בחומרה ב-MP4. בכרטיס, בשונה בכרטיס של Intensity Pro של Blackmagic, שהוא בעצם לא מבצע דחיסה בחומרה, אלא כל האיכות עוברת ישירות למחשב. אוקיי, זה הכרטיס השני בעצם של חברת דיימונד. חברה ידועה מאוד, אגב, חברה שהייתה בעבר מוציאה כרטיסי מסך. הכרטיס הזה אפילו זכה באיזה פרס, אני חושב, מ-PC מגזין וכל הדברים האלה. יש עליו המון שבחים. אז גם אותו קניתי מכספי הפרטי, קניתי אותו אגב בחנות בשם פלונטר בתל אביב. והכרטיס השלישי שלנו הוא בעצם כרטיס של חברת IO Data. זה בעצם הכרטיס הזה, אפשר לראות בעצם עם USB, אגב USB 2. USB 2 שברחבי הרשת יש עליו המון שבחים. אז בעצם אני עשיתי את הדגימות ולהלן המסקנות. להלן המסקנות. אני מדבר רק על דעתי האישית והכל לכאורה. ככה, מי שחשוב לו צילומים ביתיים ולא חשוב לו כל כך האיכות, לא חשובה לו האיכות, אלא הוא סך הכל מסתפק באיכות ביתית, שיקח את הדיימונד.
האיכות שלו, הדחיסה שמה, היא נראית לעין, לפי דעתי, שוב פעם, לפי דעתי, בעצם הכרטיס הזה, אגב, עלה לי 300 שקל, הוא עלה לי 300 שקל, וזה לדעתי במקום השלישי. שוב פעם, אני לא מחלק מקומות, אלא זה שוב פעם, זה לפי צרכים. מי שפחות חשובה לו האיכות וחשוב לו הצרכים הביתיים, שיקח את הכרטיס הזה של דיימונד. אז זה לגבי הכרטיס הזה. החיסרון של הכרטיס הזה, קודם כל היתרון, בואו נתחיל עם היתרון. היתרון שהוא נייד, שאפשר בעצם לחבר אותו לכל לפטופ. זה USB. מחברים אותו פשוט מאוד ל-USB ופשוט מאוד מקליטים. החיסרון הגדול זה התוכנה שהוא ביתה, זה סייברלינק, שהיא בעצם עוצרת את ההקלטה במידה ויש שיר של זכויות יוצרים. סתם לדוגמה, לקדתם חתונה, ויש שיר של עופרה חזה, או ירדנה ארזי, או חיים משה, או יורם גאון, או יגאל בשן, או דורון מזר, או כל זמר זה או אחר. הוא פשוט מאוד יעצור לכם את ההקלטה, הוא אפילו לא יטריע. הוא יעצור וייתן לכם הודעה, עצרתי את ההקלטה. יש אפשרות לעקוף את זה, להשתמש פשוט מאוד בתוכנת לקידה חינמית בשם OBS. אבל שוב פעם, האיכות היא איכות ביתית בלבד. זה לגבי הכרטיס הזה. אז את זה בואו נשים בצד, בסדר? בואו נדבר על הכרטיס לקידה היפני, בעצם הכרטיס הזה. הכרטיס הזה והבלק מג'יק. אני אראה לכם עכשיו את הסרטון, אני רוצה שגם אתם תרשמו לי בתגובות מה אתם רואים. לבינתיים המסקנה והדעה שלי היא שאין בכלל הבדל. שימו לב, אין הבדל באיכויות. זה כרטיס שעולה 300 שקל, קניתי אותו באמזון. זה כרטיס שעולה 1,100 שקל, אני מדבר, אין הבדל באיכויות ב-VHS. שימו לב, רק ב-VHS. בדברים אחרים אני לא יודע, לא בדקתי. מה שבדקתי זה רק בווידאו. אין הבדל, אתם לא תרגישו בהבדל. אתם פשוט לא תרגישו בהבדל, ולדעתי אפילו זה קצת, יש טיפה יתרון על הכרטיס הזה מהבלק מג'יק. היתרון של הכרטיס הזה שהוא נייד מאוד, כאילו זה סך הכל, זה USB 2. זה כרטיס שהוא USB 2, שמים, מחברים, הנה הוא, מחברים אותו, לוקדים, אפשר לראות את היציאות שלו. אגב, הוא גם כן, כמו הדיימונד, ממש אותם יציאות, יש פה גם כן כניסות, סליחה, יש פה VHS, יש פה קומפוזיט, זה הווידאו, זה האודיו, צד ימין, צד שמאל. מי שיש לו, אגב, בווידאו רק מונו, הוא יכול לקנות מפצל, שנראה ככה. מפצל מאלי אקספרס. מפצל לשתיים, פשוט מאוד, את החלק הזה. את הבננה הזאת, אני לא רוצה להוציא את זה, את הבננה הזאת מחברים לוידאו, וזה מפצל בעצם לשני שקעים. עכשיו, או שאפשר בעצם להזמין את היחידה הזאת. אתם רואים? זה מתחבר לוידאו, הפין מתחבר לוידאו, ובעצם יש לי יציאה לשתי נקבות. הוא נראה ככה. יש פה יציאה, כניסה לוידאו, אני מכניס את זה לוידאו, ומפה יש לי שני יציאות. שני יציאות שאליהם אני בעצם מחבר את הכבל הזה. אופה. אני בעצם מחבר את הכבל הזה. אוקיי? אלה יהיו לי האודיו, זה הולך לוידאו לכניסת וידאו, יותר נכון ליציאת וידאו, ובהתאם אני מחבר את כל השלוש האלה לכבל. זו המסקנה שלי, וכפי שניתן לראות בסרטון וידאו, שאין הבדל. חבר'ה, אין הבדל, ותיקחו, אם שואלים אותי, אני הייתי הולך על הכרטיס הזה. במקום על הבלק מג'יק, גם מטעמי, הוא פשוט הרבה יותר זול, והוא עושה את אותה עבודה. היתרון היחידי של הבלק מג'יק בקומפוזיט, ב-VHS, בלקידה מווידאו, זה שהוא מזוהה לכם בכל תוכנה. זאת אומרת, הוא יכול להיות מזוהה לכם גם בדווינצ'י רזולב, גם בפרמייר.
לא צריך לעשות איזה משהו, איזה פעולה חיצונית ללכוד בדרך, בעצם דרך תוכנה חיצונית, כמו OBS. אלא פשוט מאוד, אפשר ללכוד את זה ישירות מדווינצ'י. אבל מה שאני עושה, גם עם ה-Blackmagic, אני אוהב לדגום ב-OBS. אני אוהב לדגום ב-OBS, כיוון שב-OBS יש שם אפשרות, אגב, שיש גם בדווינצ'י, אבל ב-OBS היא יותר פשוטה לדעתי, של ביטול מצב שזירה. אני שמח מאוד, ואני מקווה מאוד שזה עזר למי שחיפש. אני אשמח מאוד לשמוע בתגובות שלכם מה אתם חושבים, אם אתם רואים הבדל. אולי אני טועה. אני סך הכל הבאתי את דעתי האישית. אולי אני טועה ואצלכם רואים יותר טוב, בהתאם לחומרה שלכם. זהו. שתהיה לקידה נעימה. ביי.